יופי של כדור, חרזי לפוקולי. פוקולי, מצוין. צריך לספק את הכדור לקולאוטי, ובמקום זה כובש! איזה שער נהדר של פוקולי! לזה גיא לוזון לא ציפה. האמת, גם אנחנו לא. הוא גם עשה את הרושם שהוא מחפש את קולאוטי. להזכיר לך מה אמרתי לך במונית בדרך לחיפה? תזכיר לי? אמרתי לך אם זה ייגמר 3-0 זה בקלות צריך להיגמר יותר אבל בוא נהנה שוב מהמבצע הזה של פוקולי. איזה יופי הוא עובר, ותראו מאיזה זווית הוא מכניע את מאיר כהן, את אוהד כהן. 2-0. תראה את בנאי, אבל תראה את בנאי, תראה את השומר, תראה את בנאי, תסתכל איזה שמירה גבוהה, תסתכל. לא נתן לו שום אפשרות אחרת, רק מלתת להבקיע שער. ברגע שהוא יצא, הוא פתח לו את הזווית בצורה כזאת, אוהד כהן פתח לו את כל הזווית, נתן לו את הדרך